והייתי קם כל בוקר ב4:00. היינו נוסעים בחושך אל המטעים, והיה חורף, וחבורה שקטה כזאת של אנשים במעילי גשם צהובים, קול כזה דולק וענן. היה שם איזה רגע עמוק של יופי שאף אחד לא יכול להביט בו מלבדי. ואם אני מוכן לנשום את היופי הזה, כך אני סתם, בלי שאף אחד מביט בי, או בלי שאני מספר עליו. מתאמין איזה עדות לחוויית ערך של חיים, אבל שאף אחד לא יכול להיות שותף לה. האם אני יכול להסכים לחיות במטע הזה לנצח, או שאני חייב ללכת ולספר על זה? וכשאני אספר על זה, אז כולם יצביעו עליי ויגידו, וואו, אתה מהמם. קשה לי להסביר את הרגע הזה, אבל זה הרגע מאוד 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 יקר, של מגע בלתי מצולם של החיים, בלתי מתועד.